לצאת. מי זה בא? איפה יוסי? קוקו. שלום יוסי. היי חמוד. יוסי ניו. יוסף. זה לידיים שלו. יוספי, אוי ובוי. אבל זה מחניק שם, הוא יצא עוד לתקדם, אין לו משקל. הוא יכול אבל לצאת. תגידי לי מתי. טוק טוק. נו. הלו, הלו. טוק, מי זה שם? הופה, מי זה שם נופל? אוי, אוי. יוסי, את מצלמת? כן. תעשי סרטון. טוק טוק. טוק טוק טוק. מי זה שם? האם זה יוסי או סתם חתול מסומם? שגיא, יפה על החרוזים. סלמתק. היי יוסף. חמוד. איפה יעל? איפה איתן? מי זה שם? מי זה פה שם? גר? סוס, אל תלחץ, אל כלב, מצא כזה. חתול, עכבר. זה יוסי. זה הבית של לא, אל יוסי. תסגרו לו, תשאירו לו פתוח. שיר פתוח, הוא לא נסגור. זהו, מספיק ככה. היי, חתיך. שלום מי חתיכי. זה סבתא? היי, נעלה. תסתכל לסבתא. ג'חנון זה. סגרו שיש מישהו ליד האש שם? פרנש. יש. ניקיטה